שלום, אנחנו שוב בתוכנית אוכל בריאות זה קל ופשוט. אנחנו עכשיו בגינה הקהילתית של מעוז אביב. גינה קהילתית, כל השכנים בסביבה מתאחדים ביחד, לכל אחד יש ערוגה משלו, תכף תראו מה יש בערוגות. היום יש לנו כאן מסיבת החלפות וגם את זה אני אצלם, אז בואו נראה מה קורה. אפשר לראות שכל אחד מגדל כאן מה שהוא רוצה, יש פה חסה, יש כובע הנזיר, אנשים מגדלים כאן פרחים, המקום ממש ממש יפה. גינה קהילתית נעשית בשיתוף פעולה עם עיריית תל אביב. אני יודעת שזה קיים בעוד ערים, וכדאי לברר מה אפשר לעשות. העירייה תומכת בזה ונותנת מדריך שהוא מיומן בלהדריך את האנשים איך לעשות את זה. מה שאתם רואים עכשיו זה גם קצת את מסיבת ההחלפות. מסיבת החלפות, מה זה? כל אחד מביא את כל הדברים שיש לו בבית, שהוא כבר לא רוצה אותם, לא צריך אותם, ושם אותם כאן. כל אחד לוקח מה שהוא רוצה. כאן בגינה הזאת משלמים 10 שקלים כדי להשתתף במסיבת החלפות. 10 שקלים האלה הולכים לטובת הגינה הקהילתית. קטיף של מנגולד בערוגה משפחתית. תהיה ארוחת צהריים טעימה למישהו. תמיד יש את המשוגעים לדבר שמרימים את הפרויקט, וזאת חדווה שהיא האחראית לכל מה שקורה כאן. זה נורא נורא כיף, אנחנו עושים את זה פעמיים בעונה. פעם גרתי באזור הזה ולכן אני עדיין מוזמנת למסיבות האלה. אתם יכולים להצטרף למסיבה בכל מקום בארץ, תמיד כיף. עוד דבר נחמד שעושים כאן, יש מחירה של עוגות, גם זה, כל ההכנסות מוקדשות לטובת הגינה הקהילתית. אם צריך טפטפות, אם צריך זרעים, אז ילדי השכונה מתגייסים. זה השלט שמבקש מהאנשים לא לקטוף, אלא להצטרף. כמה יפה, איזה רעיון נפלא, ואפשר ליישם אותו בכל מקום.